שלום לכולם, מה קורה? נעלמים שלוש חזרה אלינו בבום והחלטנו להביא לכם את הרגעים שעשו לנו את השבוע. אנחנו הולכים להגיש לכם אותם כמנה ראשונה, עיקרית, קינוח, אז בתיאבון. אני לא קשורה למה שקרה לאבוקדו. כשאת הכי אמינה בעולם, כשאת אוהבת את הגוונת שלך, בהגזמה. לקחתי איזה 10 קילו של גבינה צהובה הביתה, כי אני ממש אוהבת, זה סבבה, נכון? את מפותרת. המנה העיקרית שהאפיפיור הכי אוהב. נברך אותך על הבחירה. פסטה. יבשה. קמח, סוכר, ביצים. לא אמרת את זה, הוא גם מכינים. שוקולד, ברור. יש מצב גם למתכון לפנקייק? ומי ייתן ותמצאו המון פירורי לחם בגן העדן של הנמלים. טוב, אז אבוקדו, טעים, גוונת, טעים, עוגה, טעים, פסטה יבשה, פחות טעים. מה יוצא? לא משנה, במלא בבטן הכל מתערבב. אמן. יאללה, ביי.